לבית של דלילה ושל רוני. לצערנו, אמנם ידענו, רוני בעבודה, אבל התקשרתי לה ואמרתי לו שהם קיבלו ציון ביקורת לקוח סמוי על הבית ועל הסדר ועל הניקיון, ציון 12 מ-10. אז אחר כך, במסגרת הסיור בבית, לקחה דלילה שקית ונתנה מתנה לרינה, ובשקית היה תיק ליציאה בערב, חבל על הזמן. תודה לך דלילה.